לא כל כך הרבה זמן, כמה אפשר? כמה זמן אתה מצליח להחזיק את עצמך על המתח תלוי? זה הפוך. כמה זמן אתה תהיה בתוך מים בלי לנשום? זה אותו דבר. כמה אפשר להיות בלי תורה? זה ציור אמיתי. אני חושב שיהודי בלי תורה זה דבר עזוי. אבל יש המון דברים שחוסמים. תרבות, הסחת דעת, אמר מישהו בעל תשובה אחד שהוא לומד בברוכין. צעיר, בגיל שלכם. אז הוא אמר לי שבבית ספר שהוא למד, החילוני, היה כל הזמן רעש. ככה אומר, לא, חבר'ה. גם פה יש פה מישהו חילוני. מה? גם פה יש מישהו חילוני. שהוא חזר בתשובה, כן. כן. אה, נכון, נכון. בטח, מזיב, בית ספר זיו. איפה הוא באמת? אה, הוא הלך הביתה. לא, אבל הוא פה בעיקרון. כן, בטח, חזר. בקיצור, אז הוא אומר לי, מה הכי תפס אותו? שכל הזמן יש רעש. מתמיד. בייחוד בשבתות. בייחוד בשבתות. שבתות יש רעש כפול ומכופל. ופעם אחת שהוא אמר לעצמו, תשמע, אי אפשר כבר עם כל הרעש הזה. התחיל להיות לו שקט, התחיל לחשוב, התחיל להתבונן פנימה, חזר בתשובה. זה האמת. נמצא בבסיס בבוקר. מה? נמצא בבוקר יש רעש. לא, אבל זה רעש אחר. אני מדבר על רעש של הסחת דעת, כאילו, של... הצטננת, אה? זה הקיץ. הקיץ גורם להצטנן. טוב, אני רוצה לדבר איתכם טיפה. מאוד מתלבט, כי מאוד בא לי גם פרשת שבוע וזה. מאוד בא לי פרשת שבוע, אבל גם בירושלים זה מאוד חשוב. מה זה ירושלים? על מה אנחנו כל כך שמחים ביום ירושלים? ובכן, אסרף. מה? הלב של הכל? הלב של מה? לב זה הגדרה מאוד יפה. לב. מניין שירושלים נקראת לב, שנאמר, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. וגם כתוב, לבנון זה בית המקדש, שהוא ליבם של ישראל. וזה נקרא לבנון. וזה באמת הלב של ארץ ישראל. ובאמת, ירושלים זה משהו שהוא בעצם הישראליות, בצורה הכי שלמה שלה. כשאתה שואל מה זה ישראל, אתה שואל מדינת ישראל, אנחנו בונים פה מדינה, ואנחנו לא יודעים מה אנחנו בונים. בירושלים יותר מתברר מה אנחנו, מי אנחנו. ירושלים זה ישראל בצורה שלמה. אנחנו מזכירים את תפילה בתפילת 18, ומזכירים את ירושלים גם בברכת המזון. נכון, יש בברכת המזון שלוש ברכות מדאורייתא, וברכה אחת מדברי סופרים, אתם מכירים? שלוש ברכות מדאורייתא, אזן את הכל על הארץ ועל המזון ובונה ירושלים. בונה ירושלים שלושת מדאורייתא. מאיפה זה נלמד? שנאמר ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. טוב, זה נשמע כאילו יש פה ברכה אחת בזיבור, אבל חז"ל דורשים ככה. ואכלת ושבעת וברכת, וברכת זה אזן. על הארץ, זה על הארץ ועל המזון. הטובה זה ירושלים. זה הדור של דוד המלך, לא... שנאמר... לא ברכו, לא הקימו את המצווה, שזה כתב לזה. רגע, שנאמר... יפה, שאלה יפה. שנאמר, הער הטוב הזה והלבנון. איפה זה נאמר הפסוק הזה? אברהם, משה רבנו, שהוא אמר לו, קדוש ברוך הוא, שהוא לא ייכנס לארץ, והתחנן, ברנה והראה את הארץ הטובה הזאת. אל הער הטוב הזה והלבנון. הער הטוב הזה והלבנון נאמר כבר אז. היה געגועים בירושלים, לא הגענו לשם. אבל הברכה, יש ברכה אחת שתכנעת עם משה רבינו, הם ברכו אותה אז. אז אם אתה לא יוצא מהברכה הראשונה הזאת, דאורייתא, אז כנראה, אז אם לא יוצא דאורייתא כל הזמן עד דוד. שאלה מאוד יפה. שאלה מאוד יפה. זה, הבית יוסף שואל את השאלה הזאת. נכון, כתוב? כן, חשוב. חסוד גם עניין.
כתוב, משה רבנו תיקן את הזן, יהושע תיקן את הארץ, ודוד המלך תיקן, שלמה ודוד תיקנו את בוני ירושלים. אתה שואל שאלה טובה. שלמה בנה את ירושלים. נכון. דוד בנה את ירושלים ושלמה את בית המקדש. לכן כתוב, רחם השם אלוקנו על ישראל עמך ועל ירושלים עריך ועל ציון משכן כבודך ועל מלכות בדוד ומשכריך ועל הבית הגדול והקדוש שכתוב. על מלכות בדוד עד כאן תיקן דוד ועל הבית תיקן שלמה. טוב, אני לא זוכר כרגע את התירוץ על הקושייה הזו. קושייה חזקה מאוד. יכול להיות שמי שאמר שמשה תיקן לישראל את זה ויהושע תיקן את זה, הוא לא סובר שזה דאורייתא הכל. הוא סובר שזה תקנות מאוחרות. זה מחלוקת. זה מחלוקת האם ברכת המזון כולה דאורייתא או רק ברכה אחת דאורייתא. יש כאלה שאמרו, ואכלת וזרעת וברכת זה ברכה אחת. ומה שכתוב על הארץ הטובה של התנ"ך זה רק הסמכו הקרא. זה הסמכת. מכל מקום ברכת בוני ירושלים, היא ברכה על המזון שאתה אוכל. כל מזון שאתה אוכל, והטוב המטיב, מה שאמרת זה דרבנן. על מה תקנו את הטוב המטיב? על הרוגי ביתר. כל הדבר הזה מאוד מוזר. כי זה אבא של אחד מהחיים שלו, הוא לא אומר הטוב המטיב. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אני אומר, מה מאוד מוזר בזה? כי אתה אוכל מזון. אתה צריך לברך על המזון, כל מובן עד כאן. מה זה קשור לברך על הארץ? מה זה קשור לברך על ירושלים? מה זה קשור הטוב האמיתי על יבנה? על ביתר, סליחה. ביבנה תקנו את הטוב האמיתי. סוף סוף, נדבר לעניין. תודה רבה. שמחה. מישהו רוצה? אני אעשה לכוס. תביא לנס. שפע. עכשיו בבוני ירושלים, אז מה דעתכם? מה הסבר לזה? תירוץ. למה? זה המקור, כמו שאתה מזכיר כל הזמן קצת מצרים, למרות שזה לא קשור לתפילה שלך. לא, אבל עכשיו אתה מברך על המזון. ברכה דאורייתא על זה שאכלת ושבעת. תברך את השם אלוקיך. לא, אתה מברך אותו. אז תברך על המזון, מה זה קשור? על הארץ כבר קשה קצת. על הארץ זה כבר מתחיל להיות קשה. ירושלים זה כבר לא קשור. על הארץ זה קצת אפשר לתרץ. למה מברכים על הארץ? כי הארץ מוציא את המזון. אבל למה לברך על ירושלים? זה כבר לא מובן. ולמה לברך הטוב והאמיתי? זה בכלל לא מובן. טוב. צריך לומר שאנחנו לא מברכים רק על זה שאכלנו וסבנו. למה לא? ביהדות תמיד דוחפים, כי תמיד דוחפים את הקרונות הבסיסים בכל מקום. מי זה היהדות הזאת? הרבנים. לא, באמת, כל הזמן דוחפים את הקרונות. לא מסדרה, אבל דוחפים כל הזמן את הקרונות. מי זאת היהדות הזאת? כל במודים אתה דוחף את זה. תזכיר לי את הבחורה הזאת שקמה בשיעור שלי, זה מסיפרתי לכם. מה? דיברתי איזו שיחה, ואז לא היה לי דפי מקורות, כי לא הדפיסו לי את הדפי מקורות. סיפרתי לכם את זה. ואז אמרו לי, אמרתי להם, תראו, אין לי דפים, אז אולי תשאלו שאלות, ועל פי זה נדבר. אז אחת שאלה, האם מותר לי להיות פוליטיקאית, אם אני מתלבשת בצניעות לפי ההלכה, האם מותר לי להיות פוליטיקאית, או ואו, וסלש או, מנכלית או מנחה, היא רוצה דברים גדולים, כאילו. אה, יודע. טוב. זה מצחיק, כי אחד הדברים שם, בול פנה, שום, אני רוצה עוד חברת כנסת, אני רוצה עוד טייסת, אני רוצה עוד מנכ"לית, אבל בסוף תהי מורה. איפה? ככה שום, בול פנה. אה, נכון, נכון. בערן? בול פנה לתופה, אבל אתה נתחרה, תהיה פוליטיקאי, ובסוף אני אסיים מורה. טוב. אז לא קראתי, לא הייתי, לא הייתי בברן, זה לא היה בברן. קיצור, לא משנה, דיברנו, אז אמרתי לה שאלה מאוד מעניינת, אמרתי לה, אני לא מדבר בתור פוסק הלכה, אבל בואו נדבר על הסוגיה. אז התחלנו לדבר על מה זה כבודה בת מלך פנימה, מה תפקידה של האישה באומה וכל זה. קיצור, באיזשהו שלב קפצתי אותה, לא יודע ממה, ואז היא אמרה, כמה כבר אני יכולה להקריב לתורה הזאת? כבר ככה אני נותן לה את זאת שאני מתלבשת בצניעות. לא אמרתי את זה. שנייה. לא אמרתי גם עליך, זה סתם הזכיר לי. זה הזכיר לי. ואז היא אומרת לי, ועכשיו אני צריכה להקריב את כל, איך קוראים לזה, את כל העולם החלומות שלי, ואת כל השאיפות שלי, ואת כל הקריירה שלי, על מה? ואז אמרתי לה, אני חייב לשאול אותך, מי זאת התורה הזאת שאת מקריבה לה? אתה מצייר כאילו התורה הזאת זה כוח זר שאתה צריך למסור אליו. אבל כן, כוח זר, בסופו של דבר. בסופו של דבר. לא, זה לא בסופו של דבר. לא, בהתחלה של דבר.
התורה היא בהתחלה של דבר כוח זר, מה לעשות? בהתחלה של דבר, הכוונה בהבנה הראשונית. כן, מה לעשות? בהבנה החיצונית. זה שקר, לא כולם פה מקיימים מצוות מלידה. כן, אבל צריך להתקדם מההבנה החיצונית. אמרתי בהתחלה של דבר. נכון, אבל אני אומר, האם אתה בתפיסה, אני מאוד מרחם עליה, אני לא יכול, אני לא כועס עליה, אני מרחם. כי אם אתה תופס כאילו התורה הזה, זה משהו שאתה צריך לשעבד את חייך אליו. לא אמרתי ברעלם חייך. שנייה, אני לא אכפת לי עכשיו מה אתה אומר או לא, אני אשתן לי לדבר. תן לי לדבר, מה אכפת לי מה אמרת? מה אתה, השיעור שלי עוד 20 שנה, אז... אמן. שש גבוה. כבר זה עלה מהראשון. בקיצור, אז זה נקודה מאוד מאוד יסודית. אני לא יודע בדיוק איך להסביר אותה. הבעיה היא שאיך משנים בכלל את הציור הזה. שהתורה היא כאילו כוח זר, זה דבר שהוא נמצפס. סתם אני אומר, אני אומר לך אסוציאציות, נעשה משחק אסוציאציות. כשאני אומר לך הלכה, מה עולה לך? כן, עול, מיצרים, ג' ג' עולה, זה, אתה נראה לך כמו ג' ג' בצבא, מפקדים, גבולות גזרה, כשנותנים לך זהו, אסור לך לעבור את זה בעצם. מפקדים מאוד צונים ג' ג', מפקדים טובים. הם בא להם לפרוץ את כל הגבולות, הם רוצים להביא את החיילים שלהם לקצה. פתאום אומרים להם, תשמעו, יש לכם הגבלה. אתה יכול ללכת עם החיילים שלך עד 6 קילומטר היום. אם אני אלך יותר. מה? אני אלך יותר. אז אתה עובר על חוק קצת, זמים אותך בכלא. לא, באמת, זה דברים חריפים. היתר, מה הכלא? למה זה? כי יש עברי מעמד. לא משנה, יש כל מיני הגבלות. עכשיו, מה זה, מה, מה, מה זה התורה? התורה זה המון הגבלות, או בטיחות, או קיצור, וכולי וכולי. יש מלא ציורים וגם הרבה תפיסות. מה זה תורה? מישהו אמר, מדריך לתדריכי בטיחות. עכשיו, זה נשמע טוב על פניו, אבל כל הזמן זה, כל הזמן שאתה אומר משהו ביחס לתורה כזה, בתוך הלב שלך מתעורר ומתגדלת תינה. חרישית. למה חרישית? כי אתה ירא שמיים. לכן זה תינה חרישית. אבל התינה הזאת הולכת ומתפתחת, תופסת לה התאזרחות בתוך ליבך, ובתוך הלב שלך אתה יודע שאת התורה הזאת אתה לא אוהב. מזעזע, אה? זה דבר מאוד חריף. זה נקרא ציור התורה. לא מה שאתה חושב על התורה, איך התורה מצטיירת לך. ציור. איפה הציור נמצא? בחלום. בדמיון. במדמה. זה מדהים, כמו שהשכל חושב השכל חושב באותיות, המדמה חושב בציורים. אורי, עוד שנייה, אני מוציא אותך לסיבוב או לעשות קצת מתח. המדמה חושב בציורים, לכן זה נקרא ציור. והציור הוא יותר חשוב מהמחשבה. למה הוא יותר חשוב? לא, אני לא יכול להגיד יותר חשוב. הוא יותר משפיע על החיים מאשר המחשבה. למה? כי המחשבה היא מאוד מרחפת. אתה יכול לחשוב דברים גבוהים וזה, אבל אתה לא שם. אתה לא שם. מאיפה יודעים שאתה לא שם? כי בסוף, המעשים של הבן אדם נמשכים בדרך כלל מכוח ה... לא יצויר שאני מצמיד מצלמה צמודה לבן אדם. עוקבים אחריו, אחרי זה מקרינים את הסרט הזה. נראה איך הוא קם בבוקר. מה קורה כשהשעון מצלצל? טק, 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 7 בבוקר, השעון מצלצל. או 6:45. מה הוא עושה דבר ראשון? נותן לו איזה זפטה שטוק, תעורר עוד 10 דקות. נכון? ככה זה בדרך כלל. עכשיו, כמו בקורס טייס, אחרי הדבר הזה יעצרו את הסרט, ישאלו אותו, למה עשית ככה? האם הוא חשב כשהוא עשה את זה? הוא לא חשב. הוא הכריע את זה בלי מחשבה. למה בלי מחשבה? כי מה הכריע אצלו אז? כוח האנרציה. לא כוח האנרציה. התנועה, אולי אני קוראים לזה ככה, אבל התנועה הפנימית. למה, למשל, נועם רז, השם יקום דמו, היה קם כמו פנטר? ככה אמרה אשתו בהלוויה. הוא היה קם כמו פנטר תמיד, אף פעם לא פספס ותיקים. ככה, זה הבן אדם. למה? כי המדמה שלו השתנה. לא השכל. אולי זה מתחיל מהשכל, ברור. הכל מתחיל ממחשבות. אבל אם השכל לבד חושב ככה, אבל בתוך הלב אתה אומר לעצמך, נו באמת, בסוף המנוחה היא נותנת חיים לאדם. לא התורה. כיוון שאתה חושב שהמנוחה נותנת חיים לאדם, אז בצדק אתה נשאר לישון. וכן 1001 אחרות. למה החלטת לקחת עוד מנה של פיצה? סתם, אני סתם אנסה להגיד, אני לא בא להגיד משהו על מישהו. כל זה, זה בא להגיד, המדמה של הבן אדם הוא הרב הכי גדול, הפויסק הכי גדול שלו. כי איזה שאלה הוא יעלה לרב?
רק שאלה שפתאום עלתה לו לאיזה מחשבה שכלית, והוא לא יודע מה לענות, אז הוא יעלה את זה לרב. כמה שאלות כאלה יש בחיים? נו, פעם בשבוע, פעם בשבוע, אם אתה במקרה הטוב. במקרה היותר גרוע, פעם בחצי שנה. אתה הולך לרב, יש לך שאלה. מה, מי פסק לך על 1001 אחרות שבכלל לא עלו על שולחן הדיונים בכלל? המדמה. המדמה. זה נקרא המדמה. לכן זה הכוח הכי חשוב, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, האמונה היא לא מה שאומרים בפה, אלא מה שמצטייר בתוך הלב. כי יכול אדם לומר מכאן ועד הודעה חדשה שהדבר הכי חשוב בעולם זה תורה. אבל כשהוא כשהוא תכלס יחיה, יגיד לך, אבל תכלס לא, כסף זה הדבר הכי חשוב, או שיעריכו אותו. ואז על פי זה הוא מתנהל בסוף. מה אתם אומרים, חברים? מעניין. אז איך משנים את הציורים? למה יש כל כך הרבה תורה וזה שאתה מזכירים את הארץ וזה בקטע מזה? חזרים לנושא הזה. לא, אני חושב שזה נכון. נכון, צריך לחזור לנושא הזה. אני רק אומר, נסכם את הסוגיה של ציורים. איך משנים את הציורים? כי זה שאלת השאלות. למשל כתוב בערב, למה אנשים מתעייפים מתפילה? תפילה זה דבר מעייף. אחת השאלות הכי מצויות בבני נוער, זה כמה אפשר להתפלל. עוד תפילה, עוד תפילה, עוד תפילה. אתה בעצם מרגיש לאט לאט. אין לך אוויר יותר. כאילו, הוא עושה תפילתו קבע, הוא כבר נחנק. יש לו פקל שהוא צריך, בעצם הסוגיה שלו בתפילה היא לא להתפלל, אלא לסיים את התפילה. יהודי רגוע זה יהודי פרווה אחרי מנחה. סיים כבר. רגוע, פתאום נהיה לו איזה מרווח, הוא לא ידע למה הוא בכל כך רגוע, אבל טוב, כבר סטפה, אין לי כבר רואה ללד. היי דדי? אני מת למה את הסוגיה הזאת של תפילה כבר. הנה, הנה, אני בדיוק אני... זה עניין לימוד, חייב לציין. או, או. זה משתנה כל הזמן. תקום בשבע בבוקר לרב רפי. זה רגע שאני מלמד תפילה פשוט. אתם לומדים על עניין התפילה? הרב רפי כל בוקר משבע עד שבע וחצי. מה אתה אומר, ואתה שם? איזה אח אתה, גישה. ולומדים שם ענייני תפילה. עולת ראייה, מה? אין היה. יפה מאוד. בקיצור, אז שאלת השאלות, אתם מכירים את השאלה הזאת? אומר הרב קוק תשובה באיזה מקום, אדם קשה לו עם התפילה, בגלל שהתכלס אצלו בחיים, זה העולם הזה. כלומר, הציור הפנימי שלו שהחול הוא קיים, והקודש הוא לא קיים. שואלים, מה זה בשבילו מציאות? מציאות זה תכלס, זה רגליים בקרקע, זה פרויקטים, זה להעמיד דברים, זה צהל, זה כסף, לא יודע בדיוק, כל הציורים שיש בעולם הזה. צהל לפעמים זה גם בעולם הזה. ומה זה תפילה? תפילה זה עולם פנימי. עכשיו, הוא יכול להבין את התפילה בתור דבר אחד, אמצעי להתמלות בקשות. אני הולך לתפילה כדי לבקש מהשם, כי אני מאמין שיש הקדוש ברוך הוא, זה לא שאני לא מאמין, אני מאמין שיש אותו. אני מגיע אליו, אבל הצמאון שלי בסוף שיהיה לי עוד כסף בבנק. אז בשבילי הסוגיה היחידה בתפילה זה, האם בסוף התמלה בקשתי. אז התפילה בשבילך, שנייה, התפילה בשבילך היא דרך, היא פרוזדור, היא לא טרקלין. יש? הבנתם את זה? עד כמה זה דרמטי? זה נקרא, הסוגיה הזאת נקראת ישות הקודש. האם אצלך הקודש הוא ישנו? הוא ישות? הוא קיים? או שהוא לא קיים, ומה שכן קיים זה יכול. למה המזגן, נראה לי המזגן מחמם, יכול להיות? רגע, אז אם אתה סובב בתפילה, זה בגלל שאתה... ואם אתה לא סובב, אתה נהנה, זה... נהנה. הלו. ככה כתוב שם. לעומת זאת, יש אדם שהוא כל כך אצלו, התמלות הבקשות, גישר, התמלות הבקשות אצל האדם הזה, האדם הגדול, האמיתי, התמלות המאוויים זה דבר תפל לעצם התפילה. אם בסוף התקמה בקשתו או לא, זה בכלל לא הסוגיה אצלו. כי מה כן הסוגיה אצלו? קרבת אלוקים. בשבילו קרבת אלוקים היא הרבה יותר יש מכל משאלה שמתמלאת. אז הוא מוצא את העונג בתפילה עצמה, לא במה שקורה אחרי התפילה. אין אצלו עיון תפילה שהוא מסתכל בסוף, נו, התמלה בקשתי או לא. לכן אומר רב, לא יעזור לשכנע את הבן אדם על התפילה. צריך לשנות לו את ערכי החיים שלו. מה אצלו, נגיד שהוא רואה בן אדם, כמו הרב אס, שהיום רקדתי איתו בהכנסת ספר תורה, והוא רואה גנרל כמו, לא יודע מי, אין לי בראש מישהו. המרשים הזה.
הממפי שלי, כמו הממפי שלי, שבאמת היה יותר מרשים מכל הגנרלים שאנחנו מכירים. לא, לא, הממפי שלי. הוא היה ממפי, בחור... בא בצנחנים? כן, כן. ובמגלן? צנחנים. התחלת השירות שלי. הוא היה הממפי שלי מההתחלה. מההתחלה הוא ראה אותי, הוא אמר לי, אתה תהיה קשר שלי. הייתי עוד טירון. הייתי איתו, כל הזמן החברה היו זה, אני הייתי איתו. רץ לפה, הולך איתו, זה... מה? אבל הוא היה, תשמע, 2 מטר. כל מילה שלו, תשמע, העיניים שלו היו יורות זיקים, הוא היה נראה לי כמו איזה... כמו איזה פסל יווני. כמו שמספרים בסיפורים, אמרתי עצמי, תשמע, הקדוש ברוך הוא הביא לנו עוד פעם את בר כוכבא, איזה גוליבר כזה. אני באמת אומר, אבל אף פעם, אני, ברור שלא הרצתי אותו, לא הרצתי אותו. החבר'ה הריצו אותו, עד איזשהו שלב שנשבר משהו. גם באיזשהו שלב החבר'ה נשבר. מה נשבר? מה? מה נשבר? הערכה אליו. כשראו שזה לא, הוא לא עומד לגמרי עם העקרונות של עצמו. אני לא יודע, היה לי כמה הסברים, סיפרתי לכם. סיפורים מזעזעים. היה לו חברה והוא ביטל את האירוסים, התחבר לבחורה אחרת מהגדוד. אם אתה סתם, כאילו, נהנה מזה שאתה כל הזמן זה מזכיר לך, תפילה כל מיני דברים. בתורה. לא, לא רק בתורה, סתם כל מיני דברים שאתה חושב, פתאום אתה קורא, אה, זה פה, אין, זה פה, אין, זה פה, פה זה פה, הנה זה פה, פה זה מערב דיבר שם, וכאילו ככה. זה לא תפילה. לא, זה לא תפילה. זה זמן תורה לחוד, זמן תפילה לחוד. אתה רואה, יש כאלה שאתה רואה אותם בדיוק שהם לא בתפילה, איך רואים? גם בתפילה אתה רואה אותם כאילו לא בפנים. סוף הרגע הראשון שנגמר התפילה הם כבר נכנסים בתוך הספר. אני אומר במעלה, אנשים צדיקים מדובר. צדיקים. אין להם עולם של תפילה. לא התכוונתי לזה, לא ללמוד תוך כדי. לא, אצלו התפילה היא תזכורת ללימוד שלו. לא תלמוד בגמרא, אני מדבר איתך כאילו באמונה, אני אומר שאני לא משנה באמונה, מה ההבדל? באמונה, בהלכה? יאלו, זה מזכיר לך כאילו כל מיני... הפשט בתפילה, שתפילה היא עולם של קרבת אלוקים, של דבקות, של רגש. כן, זה הנושא של תפילה, עבודה שבלב. מה זה אומר? זה שאלה יפה. שאלה יפה. רגש. אתה אומר מילים, אתה לא... נכון, אני אומר מילים, אלא איך אני יכול להגיד אחרת? בלי מילים. נכון, קרבת אלוקים, אבל זה משהו זה, אז מה אתה עושה כשאתה קורא את המילים? המילים האלה הם רק לעורר את הרגש הפנימי. הסוגיה בתפילה היא רגש. ואם אדם מפעל כמו שצריך עם רגש וכמו ש... אספר לכם, הרב צוקרמן זצ"ל, היה לראות אותו בתפילה, זה היה פשוט מכה בתדהמה. הבן אדם היה, קודם כל בתורה הוא היה שקדן עצום. הריכוז שלו בלימוד היה, הייתי עומד לידו, רציתי לשאול אותו שאלה, חשבתי לפי תומי שהוא, עכשיו הוא לומד עם חברותה, אני עומד ככה, התקרבתי עוד טיפה, הוא לא מרים את המבט, אני רואה אותו ככה, בריכוז. בריכוז ככה, בתוך הגמרא, והוא אומר לחברותה, אבל הוא לא מזיז את העיניים מהגמרא. עכשיו, באיזשהו שלב זזתי משם, ראיתי עוד אחד מגיע, עוד אחד זז. הוא פשוט לא הפסיק באמצע הלימוד. אבל הוא, לדעתי, הוא לא שם לב שהיית שם. כל כך היה בפנים. אבל בתפילה שלו, זה היה מבעיל פי כמה לראות הריכוז שלו. הוא היה נראה, באמת אני אומר לכם עכשיו, אני קצת, זה נשמע לכם כמו הגזמה. הוא היה עומד, כמו, בקושי מתנדנד, הפנים שלו היו כמו להבה בוערת, להבה, ככה, הפנים שלו היו מתחילים לבעור, ומאז הוא עיניים עצומות, ואתה מרגיש שהוא פשוט עכשיו נמצא גם ב... יראה וגם בהתענגות ריכוז הפנימי הזה שאתה לא מפוזר. מצד שני אתה כולך נהנה, אתה לא רוצה שזה ייגמר. כאילו הגעת ליעד. הגעת ליעד, תמיד? זה ההבדל. אדם כאילו בדרך, אז הוא מחכה שתיגמר התפילה. כדי לנשום, כמה אפשר? כאילו, טוב, שיסתיים האירוע הזה, כבר נוכל לחזור לחיים. האדם זה לא רק שכל! מה לעשות? מה הם עושים בתפילה? מתפללים את מה שלמדת. את מה שלמדת, אם נכנס לך לתוך הלב, אז אתה מסוגל להתפלל אותו. אם לא נכנס לך לתוך הלב, אז את התפילה בשבילך, מה זה בשבילך ירושלים? מתפלל ירושלים. כנ"ל בחזרת השץ. חזרת השץ, מחלוקת בין התלמידים, אם הרב צוקרמן היה יותר מרוכז, או אותו דבר מרוכז, כמו שהוא היה ב-18. חזרת השץ, העיניים שלו היו עצומות והיה עומד דום, כמו ב-18, והריכוז שלו, לפי חלק מהסוברים, היה יותר גדול מאשר ב-18. למה שאלת אותו פשוט? לא, פעם בשיעור אחד הוא אמר, זה מבאס לשאול הרבנים. מה הבא לשאול?
שואלים רבנים בגמרא 1,000 שאלות. אתה יודע, שאלו אותו. זה היתרון של מכינה, ו... מה היתרון של מכינה? אז שאלו אותו. עבלו את היתרון. אני מאוד מפחד מרבנים. ואני, יש לי אומץ. באמת, אני אמיץ, אבל אני מגיע לרב, אני מרגיש שיש פה, יש פה, יש פה דבר השם. אתה לא, אתה ירא. נו, אז אתה יותר רוצה. בטח, אבל ירא. ערבים עדיין נפילה שלו כמו שצריך, כמו שזה. כמו שזה, אבל לימוד שלו בזיזול, בגמור. כי הוא עומד עכשיו נגיד בדקה כי יש סדר. ולא... לא בא לך כלום. לא מתרגש בכלל. אני גם לא אומר עכשיו כרגע... דוד חי, אני לא אומר כרגע שמי שלא מתפלל, אז הוא לא חס ושלום, כל תורתו לא נחשבת, לא זה מה שבאתי להגיד. לא זה מה שבאתי להגיד. באתי להגיד אבל שאדם שרואה שהתפילתו לא פנימית, אז זה לא מספיק שהוא לומד, כי זה שתי מערכות. מה זה המילים האלה? מה זה פנימית? מה אתה אומר בתפילה? כשאני קורא את המילים, מה אמור לקרות? מה אני אמור לעשות? תרגיש. כן, הלב אמור להתעורר. להעיר את הלב? כן, להעיר את הלב, זה הגדרת הרע. עבודה שבלב. לעובדו בכל לבבכם, איזו עבודה שבלב, זה תפילה, נכון? לעובדו בכל לבבכם. מה העבודה בלימוד תורה? שכל. לא עושים פש בלימוד. לא עושים פש. אז יש כאלה שהם בדיוק הפוך, כל הלימוד הם זה, התרגשות, התפיילס, ובתפילה הם מתייבשים. לא ככה, בדיוק הפוך. נגיד בברכת בסוף, שים שלום, כתוב שים שלום, ואז הוא שם את השלום. כאילו, משהו... זה מציק, כמו שקורה את זה. לא, זה נכון שצריך ללמוד את התפילה לפני אבל, לא בתפילה. בתפילה לא לומדים. אבל אתה לא יכול עכשיו לפתוח איתי עוד סוגריים. טוב, חוזרים. אני באמת לא מבין למה אין אוויר. אני לא יודע, אולי או שזה אני כאילו, או שבתוכי אני מרגיש בעירה פנימית. אין אוויר. אתה מעביר את כולנו גם הרב אחד לכולנו. אה, כן? אז... אז אולי נעלה לגג של איפה היינו פעם, בקומה שנייה. אבל אין טילים, אז בשביל מה? יש שם יותר איזה? עזרת נשים התכוונתי. יש שם יותר מוזה כאילו? כי שריחס שזה לא יצולם. אה, מצד זה. ביי. זה למעלה. תעברו אלינו. תלחצו אחד ב... לא, וקרוב למה שם. אמי תבין. תגיד לי, הבחור הזה באמת דומה לי השפל הזה שיש שם איזה? מה, מה זה? טיפה, אבל יש דמיון, אבל... היא הגזימה, זאת החברה שלו. וואלה, שמה, הוא דומה לך, הוא עוד... קיצר, משנה הלב, שהוא קצת דומה לה. לא, הוא דומה לך. הוא לימד, הוא עשה שיום באולפנה בדימונה. כן, כן. אז אחת שאלה אותו. לא, אחת אמרה לי תוך כדי השיעור, הרב, יש חדש ממישהו שממש דומה לך מהמכינה. אמרתי לה, מי דומה לי? לא מכיר. ראית לי שתי טיפות מים ואמרו לי את זה, אבל רק עכשיו שאני רואה אותך אני מבינה עד כמה הוא דומה. תוך כדי היא אומרת את זה מול כל אולפנה, יש שם איזה 400 בנות. איזה? נראה שהוא יביא אותו לשיעור מול פעם. לא, זה אני הייתי. למה מי תרויה? רואה לכם דומים. אבל איך הם ראו שהם דומים? היא הכירה אותו. היא הכירה אותו. לא קורה הרבה, אבל זה מדי פעם. אחת לב. תוריד לסבר לכם. טוב, נראה לי להמשיך ללמוד. אני רוצה ללמוד אתכם... אני רוצה ללמוד אתכם... אני רק רוצה לסכם את הסיפור הזה של ברכת המזון. אדם מברך על המזון, על מה הוא מברך, אורי? אני רואה שאתה פשוט לא איתי, אז אני צריך לשאול אותך. על המזון, על הארץ, על ירושלים, והטוב והמטיף. והוא גם מברך על הרחמן, והוא מברך על... לא, הרחמן זה לא כבר, זה לא חלק מהברכות. אז מה זה? זה לא ברכה, זה תוספת. נפקמינה, אם אדם חפוז לאירוע של מצווה, לא חייב להגיד הרחמן, יכול לרוץ. אם כל טוב לעולם מלחסרין, הוא יצא. עכשיו, מה הקשר? אדם אוכל מזון. מה למדת מזה? שהסוגיה באכילת המזון, בברכת המזון, זה לא רק להודות על המזון, אלא זה גם להגיד למה אכלנו מזון. מה נותן לנו,
מה המשמעות של להיות צבע? בשביל מה להיות צבע? בשביל מה להיות צבע? תשובה, בשביל הארץ, לא פחות מזה בשביל ירושלים, ולא פחות מזה המסירות נפש של הרוגי ביתר. ככה כותב הרב קוק בעיניה. מסירות נפש של הרוגי ביתר. אם לא, אתה אוכל נטו כדי לסבוע, אתם יודעים, אכילה לפעמים יש בה משהו מעציב, אני לא יודע אם אתם מכירים את הדבר הזה. אתה אוכל ואתה נהיה עצוב. למה? כי זה כאילו, אני כל הזמן מתעסק עם הגוף. והגוף הזה הוא, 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 הוא מקדר אותך כאילו. אתה, זה, אתה אוכל כדי לסבוע, כדי זה... זה עם שינה. עם שינה. גם שינה, זה מבאס. זה צורך שהוא מתיש אותך. כן? כאילו, אתה צריך להתעסק עכשיו בחומר, דברים שהגוף שלך לא יכול בלעדיו, הם שירותים. כאילו, שאין מה לעשות, הגוף שלך חייב לעשות את זה, אבל זה בסה, כי אתה לא רוצה... נכון, נכון, נכון. זה מעלה. אבל זה ככה. יש צער. יש צער כזה, פנימי. למה לא? עד שאתה לא מבין... אחרי השנה אני מועלד מכמה מורנות הכי טובים. וכשלאכל גם לא חושב הכי טוב. לא, לא הבנתי, ברור שאם לא היית... בכלל אני חושב טוב. זה ברור שאם לא היית צריך לאכול, לא היית עושה את זה, זה מס שאתה משלם. ברור שאם לא היית צריך לישון, לא היית הולך לישון, ברור. גם לישון זה כיף. זה לא התכלית של החיים, זה אמצעי, כל מיני אמצעים של החיים. כל דבר שהוא... לא הבנתי למה סתם כאילו... זה נגיד, סתם, אני מצטער שאני יושן. זה כיף לישון. זה לא רע. בסדר, עזוב עכשיו כיף, אני לא מדבר, עכשיו יכול להיות שמתוק לך. מה? כוונה אם תישן כל היום. למה אני ישן עכשיו בלילה כמה שעות כאילו? מה? אני באמת, אני חושב... לישון כל היום זה נוראי. נכון, בטח. לא, גם באכילה. ועוד קוראים לעצמם הנבחרת, שנשארים לשנה בית ארוכה. נו, בדיוק, סוף שבוע. סוף שבוע שני? כן? שבוע שעבר ראיתם פה? שבת? כן. היה שבת גדולה. שבת תבוש. כן. ופנחס היה פה. כן, הרב פנחס. הרב פנחס. הוא היה מאוד הרב שנה, שיהיו עליהם. כן. פרשת שלח. יש שבת עם כל החיילים של... וואלה. כן, של... שנה ב' וכל החיילים. זה נכון, הרב ראי אמר שאח שלך אמור ללמד פה, ואז הוא הולך לתח. תלמוד ו... אח שלי? הוא אמר לתת, סליחה. אח שהיה אמור ללמד פה, הרב ראי רצה להביא אותו, ואז הוא שואל את הרב תא, ואמר לו, הרב תא אמור ללכת לתת. תלמוד תורה חשובית. וואלה. כן. לא הכרתי את הסיבור. לא, לא, לא. לא, מה, הרב ראי אמר את זה. לא אותו. יכול להיות. לא, רב, אח שהיה רב אמיץ. לא ללמד פה, להביא שיעור פה. אולי, אולי, כן, כן. לא תבוא לנבא, רב. אני בדיוק מתחיל לנסה להסביר לכם על ירושלים, אתם לא מרוכזים, אבל אני מנסה להסביר לכם מה זה ירושלים, כן. אז זה מאוד חשוב, ירושלים. למה? כי בעצם ארץ ישראל, הלב שלה, מישהו אמר פה, הלב. הלב של הסיפור בארץ ישראל, אתה יכול לברך על הארץ. ואז אתה בעצם אומר, טוב, המזון הזה הוא לא רק מזון, הוא מזון... מזון ישראלי, אני רוצה לבנות את ארץ ישראל. זה המטרה, בשביל מה אני מחזק את האיברים שלי, בשביל לא לתת את ארץ ישראל. עדיין לא תבין מה המגמה. עד שלא תדבר על ירושלים, לא תבין מה המגמה של הכל. ככה מסביר הרב קוק בעיניה, זה תהליך, זה סדר עולה, ברכת המזון זה סדר עולה. מי המזון? זן את הכל, קודם כל לקדוש ברוך הוא, תודה שאתה זן אותי, אני לא מת. זה הברכה הראשונה, תודה שאני לא מת. אבל למה אני חי? על הארץ. תורה, נכון? תורה נאמרה בארץ. ברית ותורה, חיים ומזון. ברית ותורה, חיים ומזון. ומי הארץ מטפסים לירושלים, שזה מגמת הכל. כי לא באנו פה רק לחיות, באנו לחיות את הנשמה. ומי ירושלים מטפסים לביתר? ומי ירושלים מטפסים לפסגה של הכל? מסירות נפש, ככה הרב מסביר. כי זה לא ביתר, זה הרוגי ביתר. הרוגי ביתר. אבל מדובר על ירושלים במצב האידיאלי, לא? ירושלים? זהו. מה זה ירושלים? שעליה אנחנו קוראים לנשמה, נשמה של הכל. אז כתוב שם בגמרא במסכת ברכות, כל מי שלא הזכיר מלכות דוד בבוני ירושלים, לא יצא ידי חובתו. זאת אומרת, אם אדם אמר בוני ברחמה בירושלים, אבל לא הזכיר באמצע רחם השם אלוקים מלכות בית דוד משיחיך, לא יצא ידי חובה ברכת ירושלים. מה הקשר בין דוד לירושלים? דוד חי? מה הקשר בין דוד לירושלים? הוא כבש את ירושלים ובנה אותה, אתה צודק. אומר רש"י במקום שדוד וירושלים חדו. כך הוא כתב, חדו. אתה מנסה להבין מה זה ירושלים? לא תצליח להבין את זה. מה זה, תראה מה זה, זה בן אדם שיודע לטפל. שמתי לך הרבה בשר, הרב.
כואב. עם הכוס קפה כאילו, אתה יודע. תעשה לי גם. לא, לא, תודה. רגע, זה רק אנשים תואר רב או שזה בא לעוד כאלה? רק עם אנשים תואר רב. אורי גם הרב הרבה. גם הרב. אתם כל השנה בית. מי שמשיך שנה ג' אני אחיל. זה מוקלט. שהוא אומן, אין ברעת. אני לא רוצה, אבל לא צריך. אני רואה שאני לא יכול להעריך אתכם היום. לא צריך. לא, שנה גימל. הוא גם שיר. שנה גימל. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. קיצור, אם אתה רוצה ללמוד על ירושלים, זה דבר מאוד חשוב, הנקודה הזאת. אתם מגיעים לזה, איך קוראים זה? כן, כן, בטח. צד הדגלים? ברור. אני חושב שהשנה זה עוד יותר אפילו חשוב מיוקל שעור כאלה שנים. כן, אנחנו מלחמה על הריבונות. אה? בבוקר הרב מהישיבות יוצאים לריקודיות? לא, כל כך. באמת? למה באמת? כי לומדים תורה. כי, כן. הולכים בדרך כלל ביום ירושלים היו ככה. יש שיעורים בהרמור, יש ריקודים בהרמור. אחרי זה שיעורים עד חצות. ואחרי חצות הולכים, עולים לכותל בריקודים, כל הלילה. כי תמיד היה ערבוביה של בנים ובנות בריקוד גלים. גם עכשיו. וערבוביה זה מחלל את הכל. כי אם אתה בונה את ירושלים עם ערבוביה, מה אתה עושה? כאילו, אתה בעצם לא בלוז. אתה לא בלוז. ירושלים, כל הסוגיה שלה היא קודש. כל הסוגיה שלה זה טהרת הקודש. אני חושב שיש ערבוביה בין בנים ובנות, זה מחריב את ירושלים, זה לא בונה את ירושלים. כנ"ל בצה"ל. כל הזמן דיברתי, אז באחד השיחות שעברתי, אז הגיע לאיזה מגד אחד. ואמר לי, תשמע, הסיבה שיש גדודים מעורבים, זה בגלל שאין מספיק חיילים. אז הביאו גם בנות שיהיו חיילות, כי צריך לתפוס מלא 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 שטחים, מלא כל הבקעה, כל הפריפריות של יהודה ושומרון, זה שם מלא מלא גדודים מעורבים, שמחזיקים את זה. מה לא מבינים? שעם ישראל לא מנצח על ידי כוח. עם ישראל לא מנצח על ידי טהרת הכוח. כמו שכתוב, והיה מחנך הקדוש, ולא יראה בך ערווה דבר משם אחריך. וגדוד מעורב לא רק שהוא לא עוזר לצה"ל, הוא מחריב את צה"ל. זה האמת. אף על פי שהם האנשים האלה עושים מצווה, כי הם טועים. הם טועים בדבר מצווה. מה? בסדר, מה אני אעשה? אני אומר את זה. נכון, אני חושב שאנשים, הבנות האלה, אפילו הבנות, שהולכות עם נעליים גבוהות ונשקים, הן בטוחות שעושות מצווה, ויכול להיות שיש להם שכר על זה. כי הן בטוחות, הן תינוקות שנשבו. אבל זה לא חם, כי אם... אבל איפה שיש... אז כל החבר'ה מצאים לדעתי לא התגייסו. לא, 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 לא זה הכוונה, אף פעם לא חשבו את זה. הוא אומר לי, לא, הכל עצות של יצר רע, כן? אנחנו חייבים סדק. סדק זה סדר כוחות, חסר לנו כוחות. אז נבנה מלא גדודים מעורבים, זה גם יהיה גדודים פחות קרביים, לא מתמרנים, לא בשטח אויב, אבל הם יהיו גדודי אבטש, מה שנקרא. גדודי ביטחון שוטף. מה זה, פתאום? אבל צה"ל... אה, בצה"ל מודעים לעובדה שהם מאפנים? ברור, צה"ל... גם הם עודים, מה הם? לא הכל אפשר לומר. מעברים. כן. לא, אבל הסוגיה הזאת זה היה מה ששמעתי משם רבותיי. צריך לדעת, כתוב בפסוק ככה, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. כי יהיה בך איש אשר לא טהור ויצא מחוץ למחנה. במחנה צריך טהרה יותר מאשר באזרחות. והיה מחנך הקדוש, ולא ייראה בך ערווה דבר ו... שב מאחריך. איפה שיש ערווה דבר, הקדוש ברוך הוא שב מאחרינו. מה הכוונה שם מאחרינו? כביכול לא איתנו. וכל הכוח שלנו נעלם, כי הכוח שלנו זה לא מזה שיש שרירים, מסת השריר. ודאי שזה לא הסיפור של עם ישראל. עם ישראל, הכוח שלו זה בהשם. לא סתם דוד המלך הוא היה הלוחם הכי גדול שהיה לנו. כי הוא היה הכי קרוב לקדוש ברוך הוא שהיה לנו. הוא היה הכי דבק, הוא היה הכי נקי. נקי. איפה זה כתוב? למשל רבנו. איפה זה כתוב? במסילת ישרים פרק י', במידת הנקיות. מי יעלה בהר השם יקום במקום קודשו, נקי כפיים. מה זה נקי כפיים? כל מעשיו נקיים. ובר לבב, לא רק מעשיו נקיים, גם הלב שלו נקי. אז הוא היה מסוגל להגיד, תרדוף אויבי והשיגים ולא שום התקל אותו. זאת אומרת, הכי נקי הוא כן חטא דבר. זה היה משה רבנו הכי נקי. חטא לפי מדרגתו וכל זה. שתיהם נקיים. הוא משה רבנו. לא כרגע השוואה ביניהם. לא, אבל שתיהם נקיים. זה לא השוואה ביניהם, מתוך המלכים. מתוך המלכים שהיו לוחמים. הלוחם הכי גיבור היה דוד, שואל למסילת ישרים, למה לא חזקיהו? דוד היה יותר נקי ממנו. לא, הוא אמר, אין לי כוח להיות לוחם, זה מה שהוא כותב שם. אומר למסילת ישרים, במה תלוי הכוח? הנקיות. מסילת ישרים פרק י', אתם, אף אחד פה לא הגיע למסילת ישרים פרק י'? אף אחד לא יכול להתגייס. לא יכולים להתגייס, באמת אני אומר, נקיות זה כאילו הבסיס. אני לא מדבר על חסידות. פרק י' א', כן? עד פרק י' א'. זה די דבר מדהים, עכשיו אנשים אומרים לך, מאיפה מגיע כוח? כוח!
כי זה הציורים שלנו, שכוח מגיע משם. ואז אתה לא מבין למה האנשים שהם כל כך חזקים, הם כל כך חסרי כוח. יכולים לעשות לך מלא מתח, מלא שכיבות צמיחה. הם מפורקים בפנים, אין כוח. אין כוח. פשוט אין כוח להילחם. ואז אתה מוצא, אתם יודעים שבצוק איתן, בעיקר, אתם צריכים לדעת את הדבר הזה, אני אומר לכם דברים מאוד פשוטים, בעיקר עצרו אותנו. זה בעיקר מה שעסקו, הפיקוד למעלה. הוא בעיקר עצר אותנו. היה, לכל יחידה היה כך וכך אמלך שהיא לקחה איתה. אמלך זה אמצעי לחימה. לקחנו טילים, טילי לואו, טילי זה, איך קוראים לטילים האלה של גיל, טילי גיל. אתם מכירים גיל? גיל זה טיל מדהים. ו... זה טיל כתף מונחה, שהוא מגיע עד לחלון בדיוק במרחק, עד מרחק של כך וכך קילומטרים. כן, יש מחלוקת, יש גם בגדודים, מחלוקות גיל. מחלוקות גיל. וגם במגלן, בכל היחידות שיש גיל. בקיצור, סוחבים את זה. אה? הם פה עכשיו. זה לא שזה יתבטל. לא, הם עוד כמה נקודות. אתם חיזלה שאתה, טוב, בסדר, אני לא... אז... היה טילה איזה... עכשיו, הגיעו, הגענו עד קו בתים ראשון. מול עינינו, במשקפות, אנחנו רואים את המחבלים, אחרי כל הפצצה, רואים מחבלים, יוצאים מאחורים, בורחים. עכשיו, אתה יודע שאתה ירית במי שיכלת, אבל הרבה לא, הרבה נכנסו הלאה. בוא נדלק אחריהם, ארדוף אויבי והסיגרם, ולא שוב את קלטם, הרי הם מחבלים. זה אומר שהם בגדודים של חמאס, זה אומר שהם ימשיכו לראות על מדינת ישראל. לא, עצרו. קו בתים ראשון ועצרו. לא, עזוב, לא התכוונתי עכשיו ספציפית לרדוף אחרי מישהו. באופן צהלי, באופן יחידתי, לעשות את כל המערכת עם כל הסיפור. למה לא? למה לא? כי צהל הגדיר לעצמו, הוא בא עד קו בתים ראשון, למנוע את כל המנהור שיש שם, התקפי, ולהקות בחמאס. אף פעם לא הייתה מגמה להשיג ולהחריט את חמאס. אבל התפיסה היא ככה, לעם ישראל אין כוח לנצח עד שהוא לא מבין, עד שהוא לא טהור במעשיו ובמידותיו. כמו שכתוב אצל דוד המלך, נקי כפיים ובר לבב. לא סתם רק דוד המלך אמר רדוף אויבי והסיגם. לכל זה כל ילד צריך להגיד, רדוף אויבי והסיגם. כל ילד רוצה לנצח את האויבים שלו עד הסוף. אצל עם ישראל זה לא ככה. הכוח תלוי בכוח המוסרי. זה ככה, זה פשוט לא יאומן. ואז אתה רואה מציאות שיש לנו המון כוח, ואין כוח מבפנים. לא מספיק כוח מבפנים. אני לא חס ושלום בא לדבר בדליטוריה על עם ישראל, אבל לא מספיק כוח מבפנים. מזה אתה מבין שהכוח שלנו, סתם אני אומר, אדם אוכל לחם, לכאורה זה נותן כוח. לא. אם לא תברך ברכת המזון, לא יהיה לך כוח. מה ברכת המזון עושה? מסבירה לך הכוח זה מהו. ארץ ישראל, ירושלים, מסירות נפש על קידוש השם. ארבע ברכות. מאזן את הכל? על הארץ? לא, עזוב את ההקשר, אתה אומר לעצמך, אני אוכל כדי שיהיה לי טוב. לא, עולים לארץ. עולים לארץ, מלונדון, לא סתם עולים לארץ. כי אתה רוצה להיות מחובר עם הכוח שלך לעם ישראל, מה אני בא לעשות בשבילי? בשביל עצמי אני בא לעשות? בשביל עם ישראל, זה ארץ ישראל. אבל אל תסתפק בזה, אל תהיה לאומי, אל תהיה לאומני, או לאומי, או ציוני, זה לא מספיק. ירושלים מבררת לנו מה המשמעות של הכל. והברכה הרביעית, שהיא ברכה מדרבנן והיא מאוד פנימית, היא אומרת הטוב והמטיב. הבירור הזה שאנחנו מוכנים אפילו למות על קידוש השם. ופתאום התברר שכל מה שאני אוכל זה לא כדאי העיקר לחיות. יש לי משהו יותר גדול מהחיים שהוא נותן לי טעם לכל החיים. מסירות נפש על קידוש השם. זה דבר חזק מאוד. זה המהלך של הרב קוק ארבע פסקאות בבירור מה זה ברכת המזון. בירור מה זה ברכת המזון. כל אחד אוכל את ארוחתו. הייתי יכול להעביר את אותו שיעור על מה זה בית בישראל. אדם מקים בית עם אישה. טוב. ברור למה מקימים בית. גם הגויים עושים את זה. אי אפשר איש בלי אישה, אי אפשר אישה בלי איש. לפתור את מצוקת הבדידות. בית זה לפתור את מצוקת הבדידות, את אימת הבדידות. אז למה לא עושים את זה ככה, גם לא טוב איש לבדו. ולא טוב להיות האדם לבדו, כתוב בתורה. למה לא יחסים פתוחים, או גבר עם גבר, או אישה עם אישה, או כזה, זה לא משמעות. לא, אוקיי, אז אני אעזוב אותם את השאלה. בסדר, אני לא אומר, אני אומר בדיוק, אני באתי לומר שזה לא מספיק. אדם בא לבנות בית כדי לפתור את מצוקת הבדידות. אומרים בישראל, לא. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, אז גם אין טעם לאהבה שלנו בינינו. מה הקשר ירושלים? מה הכנסת את ירושלים פה? פתאום החתן, זה מנהג ישראל שהחתן מפזרים לו אפר על הראש, שובר את הכוס,
וכל הקהל אומר, אם ישכחך ירושלים, עם החתן וכל הקהל. מה זה קשור לחתונה? למה דווקא בחתונה עשית את זה? כאילו דווקא בחתונה להעציב, לצייר? כן. לא אומר רש"י במסכת כתובות. זה מגמת הבית. מה אתה בא לבנות פה? מה, לפתור את מצוקת בדידותך? אז תדע לך, אם אתה בא לפתור את מצוקת בדידותך, גם זה לא יעלה יפה, הזיווג, כי כל אחד יבקש את טוב עצמו, ולא ישכון שם שלום אמיתי. וגם זה לא נותן את הטעם האמיתי שאותו אנחנו מבקשים. את המשמעות, את הפשר האמיתי. לכן רבי עקיבא שהבין את זה, מה שאמרנו, למדנו פה, רבי עקיבא שהבין את זה, אז הוא אמר לרחל, מאהבתי אותך, אני רוצה, אם היה סיפק בעדי, הייתי נותן לך תכשיט ירושלים של זהב. מה ירושלים? מה הכנסת את ירושלים? תשחרר, תן לה איזה לב מזהב, תן לה איזה פרח, תן לה איזה, לא יודע, נשיקה, מה זה קשור בכלל לירושלים? מה הכנסת פה את ירושלים? הוא הבין שזה סוד הקשר ביניהם. את זה אנחנו בונים, את ואני. זה מה שנותן טעם למשמעות לבית הזה. כי אי אפשר לאיש בלי אישה אמנם, ואי אפשר לאישה בלי איש, אבל אי אפשר לשניהם בלי שכינה. אנחנו באים לבנות פה את בית המקדש בבית שלנו, אנחנו באים לבנות פה שכינה, בית ששוכנת בו שכינה, וזה מה שמאחד אותנו, וזה מה שהופך את האיש והאישה שהם כל כך סותרים זה את זה, לאחד. זה הכוח המאחד ביניהם. טוב. ירושלים? ומה זה ירושלים? אני אגיד אולי רק במשפט אחד כדי לא לעכב את הרב ארז יותר. מה זה ירושלים גישר? ישר ליד ישראל האמיתית. ירוזלנו. ירוזלנו? ועיר האלוהים. יפה! מה אמר ירושלים? איפה למדתם? יפה. אני אגיד את זה בזה. הרב, כתוב ברש"י, כל מי שלא הזכיר מלכות דוד בבוני ירושלים לא יצא דחובתו. את ירושלים קצת קשה להבין. ירושלים היא עיר מקדש מלך. זה המהות של ירושלים, מקדש מלך, עיר מלוכה. מקדש, מלך. שני מילים שהם אחד אצל ירושלים. בירושלים, אז שני המילים שלא קשורות אחד לשני, הרי מקדש זה עולם, נקרא לזה ככה, עולם הקודש, עולם עבודת השם. מלכות זה מקום שבונים את הארץ. מה הם קשורים אחד לשני? בירושלים זה אחד. אי אפשר להבין את זה אם אתה לא פוגש את דוד המלך. אישיות שהאישיות שלו היא כפולתית אחודתית. כפילותית ואחידותית כאחד. אבל דוד המלך אנחנו... דוד, מי זה דוד? לא הצליחו להגדיר אותו יותר טוב מעדינו עצני. זה גם מילה שהיא מורכבת. עדינו, אז מה זה השם שלו? עדין או עצני? כאחד. אם הייתי יכול לומר את זה במילה אחת, הייתי אומר את זה, רק שאי אפשר לומר את זה במילה אחת, אז אמרתי את זה במילה, בשתי מילים משולבות. עדינו עצני. עדין ועצני. עוד פסוק שנאמר עליו, גיבור חי, יודע נגן וגיבור חי. מה זה יודע נגן? מה זה גיבור חי? מה? עדינות. כתוב במלבים, הוא כותב, אף פעם לא תמצא מישהו שהוא יודע נגן וגיבור חי. זה תכונות סותרות. תכונות סותרות. יש את זה בצבא. כל הזמן. או, בסדר, אנחנו בנים של דוד המלך, בני דוד. נו, אז מה אתה לא תמצא את זה בשום מקום? כן, מהצד, עוד פעם אני אומר, אי אפשר להיש... אם אתה מתחיל מהעולם הזה, אז מישהו עדין, זו תכונה סותרת. זו תכונה סותרת. הכוונה ככה, מישהו יודע נגן, לרוב אתה תראה את הנפש שלו חלושה כזאת. היא יודעת לשאול שאלות, לא יודעת להגיד תשובות. היא יודעת להתבחבש, לא יודעת לתת מגמה נחרצת. הרמטכ"ל הוא צייר, אבל אצל עם ישראל, בגלל שיש נקודה יותר פנימית שנקראת נשמה, אז כל התכונות שהם סותרים, פתאום הם מתאחדים אצל האומה הזאת, אצל האומה הנפלאה הזאת. ודוד המלך, אל תתבלבל, זה לא אישיות, זה דמות מיתולוגית מחיי האומה הישראלית. דמות שנקרא דוד. דוד זה אנחנו, דוד זה עומק נשמתנו, דוד זה כנסת ישראל. דוד זה כנסת ישראל, כך כתוב. דוד זה כנסת ישראל, כך כתוב בספרים. ירושלים זה שילוב של קודש. נסכם, שתי מתנות טובות נשתלמו לנו במילואם בירושלים. הקודש והגבורה, ככה כותב הרב. גאון הקודש וגבורת החיל. כל עולם הנבואה נמצא בירושלים, כל עולם הקודש בשיא כוחו, בשיא עוצמתו, גאון הקודש וגבורת החיל. אם הייתי מנסה להסביר את זה, זה כמו סולם שראשו בשמיים ורגליו מוצבות בארץ. אנחנו יכולים להבין? דוד המלך, אנחנו יכולים להבין? דוד חי. אותך אנחנו מנסים להבין. אני שואל, דוד המלך... אנחנו עובדים על זה, אבל דוד, דרכו אנחנו מבינים את ירושלים. אם לא תגיד בונה מלכות בדוד, לא תצליח להבין את בונה ירושלים. אז מה זה ירושלים? דוד.
אתה אומר דוד המלך, מה זה ירושלים? אמרתי אבל עכשיו, שתי מתנות טובות נשתלמו לנו במלואה מירושלים, עיר עוז לנו. גאון הקודש עם גבורת החיל כאחד. היום אנחנו כל הזמן רגילים לראות את הדברים סותרים. איפה שתמצא גבורה, תמצא גבורה, לא תמצא קדושה. איפה שתמצא קדושה, לא תמצא גבורה. הגעגועים שלנו לירושלים זה געגועים לאותו עולם אחדותי שהקדושה והגבורה בו, לא רק שהם לא סותרים זה את זה, אלא שהם אחד באמת. שאותה גבורה ממקור הקודש היא. ואותו קודש מנביע את הגבורה. זה כאילו ממש נקודה אחת. אז ירושלים זה אחדות? זה אחדות של כוחות? לכן כתוב ירושלים, זה כמו, ירושלים זה מסתיים במילה ליים, כמו שניים, כמו, כן? זה משהו מחובר. זה כאילו למה אומרים ירושלים. ירושלים, אחד שבלב, אחד שבלב. כן, אז ירושלים זה בדיוק הרכיסה הזאת, כמו רכיסה, כמו עידוק בין העולמות. עכשיו כנסת ישראל לזה היא צמאה. תביא לה ציונות. בלי ירושלים לא משביר צימונה. אתם יודעים שהיום המצב הכלכלי כל כך טוב בארץ? שמעתי אדם אחד אומר, נתניהו פעם אחת התפאר כמה המצב הכלכלי טוב בארץ ישראל וזה, וכמה העלייה והצמיחה. אז הוא ציטט את נתניהו ואחרי זה אמר, אני חייב לשאול את מר נתניהו, אם כל כך טוב, אז למה כל כך רע? כך הוא שאל. כמובן החמוצים, כאילו. אז אותו כתב, אבל אני חשבתי שיש נקודה בדבריו. כאילו אומרים כל כך טוב, כל כך טוב, הכוונה כל הכל מסגשג, ובכל זאת הלב לא מרגיש שהוא הגיע ליעד. כלומר, העם הזה אתה לא יכול למכור לו, להגיד לו, תשמע, יש לך אוכל, תירגע. יש לך פרנוסם, על זה הגענו לארץ ישראל, לאכול קצת אוכל. צ'ונט, זהו. וזה הכל מסתכל. ברור שיש לנו נשמה שצמאה והורגת להרבה יותר מזה. ירושלים זה מענה לצמאון הכי עמוק והכי תאומי שיש בכנסת ישראל. טוב, חברים יקרים. אני אסכם מה שדיברנו עכשיו. היה לנו בעצם שתי סוגיות. סוגיה אחת, מה זה התורה? מה זה התורה הזאת שבשבילה מקריבים? ולהבין שהתורה היא לא כוח חיצוני זר. איך משנים את הציורים? וזה הכל תלוי בציור, נכון? הציור הוא הפויסק הכי גדול של האדם. הציור הפנימי של האדם. אם הוא חושב שהקודש זה כלום והחול זה קיים, אז הוא יהיה, ככה הוא יתנהג. איך משנים את הציורים? אורי? כן, שקידת התורה. אומר הרב קוק באורות התורה, שקידת התורה מעדנת את הציורים של הבן אדם. שקידת התורה מעדנת את הציורים של הבן אדם. איזה שקידת התורה? באיזה תחום? אני חושב שלא. בדיוק חשבתי על זה היום. שהשקידת התורה בכלל, זה שאתה פותח את הלב שלך לדבר השם, זה לאט לאט מעדן לך את הציורים, מחזיר אותם למקור שלהם, לגן עדן. מאוד חשוב, מה שאמרנו עכשיו. הציורים משתנים לאט לאט ככה. אבל אם אדם כאילו מזניח את הציורים שלו, הוא יהפך להיות בגיל 70, בהמה כמו שהוא היה בן 16-17, הוא יישאר אותו דבר. ורק יהיה דתי, אבל בהמה בתוכו. וכל הציורים שלו יישארו מבחוץ. זה מזעזע, כאילו. הציורים שישארו מבפנים. כל השיעורים שלו, הציורים שלו יישארו חיצוניים, זה מה שתכוונתי. ציורים חיצוניים. זה הדיבור הראשון שדיברנו, ואחרי זה דיברנו מה זה ירושלים. וסברנו שירושלים, זה הטעם של, למה אנחנו מברכים על זה ברכת המזון, למה להזכיר את ירושלים? כי בברכת המזון אנחנו לא רק מודים על המזון שאנחנו חיים, אנחנו גם מדברים למה אנחנו חיים. לא רק תודה שאנחנו חיים, אלא גם מה מטרת החיים. שם אנחנו מסבירים שמטרת חיינו זה ארץ ישראל. שמטרת חיינו זה לבנות את ארץ ישראל, את מדינת ישראל. בשביל זה אוכלים. למה אתה אוכל? כדי להיות בן חזק למדינת ישראל. ולא פחות מזה להיות בן לירושלים, למלכות בית דוד, לבית המקדש. כי אם תהיה רק בן לארץ ישראל ולא תבין על מה זה, זה לא מספיק. זה לא הטעם שלו. ומסירות נפש. ארבע שלבים. מזן, על הארץ, ירושלים, בית המקדש ומלכות בית דוד, והטוב ומטיב, הרוגי ביתם. ואז הסברנו שדרך דוד המלך והסוד המיוחד האחדותי של דוד המלך שמאחד גבורה וקדושה, דרך זה אנחנו קצת נוגעים בעניינה של ירושלים, שהיא נשמתנו, שהיא כנסת ישראל. חזקו וימצאו חברים.